היועץ האסטרטגי ברק סרי, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, עטילה. היית דוברו של אריה דרעי במשך המון שנים ויועצו הקרוב. האם הוא בדרך לעסקת פשרה עם הפרקליטות? בוא נעשה סדר. בשבועות האחרונים מתנהל מסע ומתן בין פרקליטו של אריה דרעי, נבו טלצור, ו... הפרקליטות לגבי העסקה. אבל אני חייב, לפני שאנחנו ככה מתחילים, לעשות סדר בדברים. החקירה הזאת נפתחה במרץ 2016, עם חשדות חמורים מאוד, של שוחד בנסיבות מחמירות, מרמה בנסיבות מחמירות, גניבה, הצ'יינג'ים, אני מזכיר לכם, העמותות של הרבנית יפה דרעי, וכו' וכו'. ולאחר כמה חודשים, כל האישום המרכזי שבעטיו נפתחה החקירה, די קרס. ומה שנשאר לאחר שנים של חקירה מייגעת, קשה, מייסרת, שבמהלכה נחקרו אשתו וחלק מילדיו, לאחר כל החקירה הזאת, מה שנשאר זה עבירות מס, איך קוראים להם, מרוקחות. אני לא מזלזל בשום עבירה. אבל לפני שנה וחצי, היועץ המשפטי לממשלה, דוקטור אביחי מנדלבליט, תדרך כל מיני עיתונאים מקורבים, לפיהן, אם הוא היה יודע שמכל החשדות החמורים... אוקיי, אבל זה פרה-היסטוריה, ברק, עזוב את זה שנייה, זה כבר לא מעניין. אנחנו מדברים עכשיו על מה שקורה. האם אריה דרעי יהיה מוכן... אני אשאל רגע הפוך, האם אריה דרעי יהיה מוכן לפרוש מן החיים הפוליטיים מן הכנסת בעת הזו כדי לסגור עסקה וכדי לא לקבל קלון וכדי להקל בכתב האישום נגדו? העסקה עוד לא סגורה, אבל זה בהחלט מתווה אפשרי שמדובר בו, ואני אומר לך שאם הוא יאלץ לפרוש, הוא יעשה את זה בלב כבד מאוד. אריה דרעי רוצה להישאר בכנסת. אריה דרעי הוא היום, יש יאהבו את זה, יש פחות יאהבו את זה, אבן הרשע של האופוזיציה. האופוזיציה ניצחה, סתם לסבר את האוזן, בחודשים האחרונים ארבע פעמים את הקואליציה. זה היה פרי עבודתו וחיבור שהוא עשה בין הליכוד אוקיי, לרשימה. אז רגע, אתה אומר לב כבד, אני מכיר את הניסוחים האלה אצל אריה דרעי. לב כבד זה אומר הוא יעשה את זה. אם זה מה שיקל אליו בפן המשפטי, הוא יעשה את המהלך הזה. זה אומר שהוא התחבט בעניין הזה לא מעט שבועות, התייסר בשאלה הזאת, כי כאמור, יש לפרישה שלא משמעות דרמטית. האיש עומד בראש מפלגה של 9 מנדטים, כמעט 10, האיש הוא מנהיג של ציבור, האיש, הפרישה שלו היא הרבה יותר משמעותית, נכון. מפרישה של אבל שעת התשובה, אבל כנס. בסוף, אחרי כל יסורי הבטן האלה, והיסורים הנפשיים האלה, אריה דרעי יהיה מוכן לפרוש כדי לקבל את העסקה. יהיה מוכן לפרוש בלב כבד אם העסקה הזאת תיחתם, ואגב היא עוד לא נסגרה ועוד לא נחתמה. קיבלנו, אוקיי, ברק סרי, היועץ האסטרטגי ומקורבו של אריה דרעי, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר הזה. ויום טוב.